התאריך 30/5, שעה 11, תיקון שעה 9:12, אנחנו ליד ליד צומת גולני מול מסעדת יונס. כרגע הגענו לשטח מראה אחרי שאספנו את הפרה הגנובה. כרגע אנחנו מבצעים חברה בין האמא לעגל, לעגלה שנגניבה. כרגע מזהים את העגלה. העגלה נמצאת בתוך הטנדר, וכרגע האמא מסתכלת עליה. הנה, רואים את זה בוודאות. אנחנו שוב בתוך השטח של המראה של עדנאן. כרגע מזהים שהאימא רוצה את הפרה. הנה, כרגע זה גם מתועד. הנה היא חוברת אליה כרגע. הנה, יש חברה ביניהם. הנה, רואים את זה בוודאות שהיא יונקת ממנה. רואים את זה שהיא איתה. יש חברה בין האמא לעגלה. כרגע היא יונקת ממנה. זה השטח מראה של עדנאן, כמו שאתם רואים. שוב אני מצלם את הפרה חוברת לאמא שלה. זה עדנאן. אני סוגר את ההקלטה כרגע.